לצערי, יש מישהו שגוזר עלינו קופון. והוא מתאשר מהעבודה שלנו ואנחנו מקבלים שכר מינימום עם מינימום תנאים סוציאליים. וקניון עזריאלי יכול להעסיק אותנו ישירות בלי קבלן. אפשר לעשות אותו עבודה עם טיפה יותר מזכורת, עם יותר תנאים שלנו אבא ואמא, בלי שיהיה קבלן שיגזור עלינו קופון. ההישג הכי גדול זה ההישג התודעתי, שבעצם היום כשאומרים עובד קבלן, אנשים יודעים בדיוק למה הכוונה בכל החברה הישראלית, שזה לא רק עובדי ניקיון ולא רק עובדי אבטחה, אלא זה בעצם הפרטה של כל השירותים במגזר הציבורי ובמגזר הפרטי. שלחנו מכתב להנהלת עזריאלי ולא קיבלנו תגובה. ראינו שאנחנו צריכים לייצר תגובה בצורות אחרות. כתוב להם שמורידים להם פנסיה מהתלוש ולא מורידים להם פנסיה מהתלוש. כתוב שמורידים להם לכל מיני קרנות ולא מורידים להם בפועל. פגיעה בזכויות המצטברות, פגיעה בוותק, ובעיקר והכי ביציבות התעסוקתית. עובד קבלן בעצם לא יכול לדעת האם תהיה לו עבודה מחר בבוקר, ואם היא תהיה, באיזה היקף של משרה היא תהיה, אם בכלל הוא יקבל משכורת כמו בחודש הקודם או לא, הוא לא יכול להתחייב למשכנתה או להלוואות, הוא לא יכול לקחת שום התחייבות כספית ארוכת טווח. מרבית היום אנחנו מבלים במקום העבודה, ואם אני לא מרגישה שייכת למקום העבודה ונפרדת וכולם מקבלים מתנות ואני לא, וכולם בחדר זה ויוצאים להשתלמויות או יוצאים לטיולים של הארגון ואני לא כי אני עובדת קבלן, מה, איך זה משפיע על תחושת השייכות שלי, איך זה משפיע על המוטיבציה שלי? קחו את הדוגמה של דיזינגוף סנטר, שהוא גם קניין פרטי לגמרי. העובדים הם עובדים של הקניון, הם לא עובדים דרך חברה שנותנת שירותי ניקיון. אם אני רואה היום את כחלון ואני רואה את אבי ניסן קורן, שהם, שאבי מההסתדרות ואת כחלון שר האוצר, מובילים מהלך של העברה להעסקה ישירה של נניח עכשיו את כל עובדי הניקיון בבתי החולים, מבחינתנו זה הישג. בבוקר בא לעבודה, כן, השבוע שער בא.